אשר תעשה, ויאמר המלך לאסתר במשתה היין, מה שאלתך וינתן לך, ומה בקשתך, על חצי המלכות ותיעש, ותען אסתר, ותאמר, שאלתי ובקשתי מצאתי חן בעיני המלך, ואם למלך טוב, לתת את שאלתי ולעשות את בקשתי, יבוא המלך יבוא המלך והמן אל המשתה אשר יעשה להם, ומחר יגידו על המלך, ויצא המן ויאמרו שמח טוב לבחירות המן את מרדכי בשער המלך, לא קם ולא זם ממנו, ואלה המן על מרדכי חימה ויתאפק המן ויבוא אל ביתו וישלח, ויבוא איתו הבא אצל אשתו ויספר להם המן את כבודו ברוב בניו ואת כל אשר גידלו המלך אשר ניסו על הסנים ועבדי המלך, ויאמר המן אף לא הביאה אסתר המלכה עם המלך אלא משתה אשר עשה דקים אותי, וגם למחר אני קראו לה עם המלך בכל זה עדנו שובה לי בכל עת אשר אני רואה מרדכי יהודי יושב בשער המלך, ותאמר לו זרש אשתו בכל אביו יעשו את גבו 50 אמה בבוקר לאמור למלך, ויתבונן מרדכי עליו ובוא עם המלך אל המשתה שמח, וידבר לפני המן ויעש העץ בלילה ההוא נדר שנת המלך, ויאמר לאבי עצב וזכרונות דברי הימים, ויהיו נקראים לפני המלך, וימצא כתוב אשר הגיד מרדכי על בקטנה ותרש שני סריסי המלך משומרי אסף אשר ביקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש, ויאמר המלך מה נעשה יקר וגדולה על מרדכי על זה, ויאמרו נא למלך פשטיו לא נעשה עמו דבר, ויאמר המלך מי בחצר והמן בא לחצר בין המלך החיצונה לאמור למלך לתלות אל מרדכי על העץ אשר הכין לו, ויאמרו נא למלך עיניו הנה המן עומד בחצר, ואומר המלך יבוא ויבוא המן, ויאמר לו המלך מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו, ויאמר המן בלבו למי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממני, ויאמר המן